קוראים לי אמאל רבי ברקי, אני במקור מהמשולש, מכפר ג'לג'וליה. האמת שהבחירה שלי ללמוד כימיה הייתה במקור מהשפעה של מורה שאני מאוד אהבתי בתיכון, ולמדתי בתיכון בכפר סבא, ברל כצנלסון, והייתה מורה שהערכתי אותה והערצתי אותה מאוד. אני כשגמרתי בטכניון דוקטורט בכימיה אורגנית, היה לי מאוד קשה להתקבל לתעשייה. נרשמתי, אבל כשידעו שאני ערבייה, אני לא התקבלתי להרבה מקומות. ואחר כך גם כן, כאילו להמשיך לעבוד במחקר, זה לא היה קל. בגלל זה בחרתי לחזור ולהיות כאילו במגזר הערבי. אני נשואה במשפחה שהיא עקורה מכפר ספורי, שעכשיו הוקם מושב שם שנקרא ציפורי. הילדים שלי, יש להם זיכרונות שם, המשפחה שלי יש לה זיכרונות שם. אני רוצה שהם לא יזלזלו בזיכרון האינדיבידואלי שלנו ולא בזיכרון הקולקטיבי שלנו, ושיהיה פתרון, שיכירו בזכות השיבה. ואני, האמת שאני לא רוצה כאילו לפתור טרגדיה שנעשתה ב-48 בעשיית טרגדיה אחרת. אני רוצה קודם להכיר בטרגדיה, שיכירו בטרגדיה הזאת, ושיהיה אחר כך נדבר על המנגנון איך לעשות את זה.